היי! אז בהמשך לשיחתנו אנחנו רוצות שתתרשמו קצת מאיתנו. אני שי, וזאת מיכל. ואנחנו בהפי אאוורס עם ניסיון של למעלה מעשור בתחום, מפיקות את כל התוכן האומנותי הנדרש לאירוע. מאמני במה וקרקס, מופעי ג'אגלינג, מופעי אש, הולכי קביים, שחקנים ודמויות שטח, סדנאות לילדים, מוזיקה חיה ודי-ג'ייז ותלבושות ותפאורה ועוד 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 ככל העולה על רוחכם. אנחנו בעצם נשמח לקבוע אתכם פגישה ולשמוע מה הפרויקט הבא שלכם ולדעת איך אנחנו במקצועיות, יעילות והמון המון שמחה נתראות לכם אותו בהצלחה. נתראה בשמחה!